אני חושב שהבחור הזה מוכיח כל פעם כשהוא מקבל את ההזדמנות מסטנויביץ' שמקומו בהרכב. אין נבדל של טורג'מן, זה יכול וצריך להיות השני של מכבי חיפה. טורג'מן על מדון פעם אחת, והנה הריבאונד של המשה. מכבי חיפה כובשת בפעם השנייה, על מדון רק עודף, ומכבי חיפה עולה ליתרון של שני שערים. כל השער הזה הוא המשה, לא בגלל הסיום, אלא בגלל ההתחלה. הנה כאן עם העקב, מבשל את הכדור הזה לתורג'מן. ההגנה של הפועל כל כך לא מתואמת. לי קשה להגיד על דבר כזה שזה הגנה, אבל מה שנקרא הגנה של הפועל משאיר את החור הגדול הזה שיש פה, והמשה לא מתקשה גם הפעם, ומסכן על מדון. בשני השערים הוא מצליח למנוע בפעם הראשונה את השער, ובריבאונד אין מי שיעזור לו.